כמה ישראלים שולטים היטב בשפה העברית? 85% מהישראלים מעריכים את השליטה שלהם כטובה או טובה מאוד בדיבור. 82% מהישראלים מעריכים את השליטה שלהם כטובה או טובה מאוד בקריאה. 80% מהישראלים מעריכים את השליטה שלהם כטובה או טובה מאוד בכתיבה. בקרב המבוגרים בגיל 75 ומעלה, השליטה בדיבור טובה בקרב 63% בלבד. השליטה בקריאה בקרב 54% והשליטה בכתיבה היא בקרב 49% בלבד. בקרב עולי 1990 ואילך, רק 60% שולטים היטב בדיבור בעברית. מבין הערבים, 55% שולטים היטב בדיבור ו-54% שולטים היטב בקריאה ובכתיבה בעברית.